שלום לכולם, אנחנו נמצאים תחת הכותרת של אפנון FM. דיברנו עליו בשיעור שעבר, אני עושה קצת חזרה כדי לוודא שכולם איתנו. אפנון FM זה אפנון שייך בכלל למשפחה אחרת, שנקראת שיטות, או המשפחה היא בעצם, במשפחה הזאת נמצאות שיטות של מה שנקרא אפנון זוויתי. אפנון זוויתי זה אומר שאות המידע מבצע את האפנון בתוך הקוסינוס, לא מחוץ לו, כמו שהוא עושה במעטפת, אלא בתוך הקוסינוס. במקרה הזה אתם רואים את אות המידע נמצא כאן. לא רק שהוא בתוך הקוסינוס, הוא בתוך אינטגרל, על זה אני תכף אדבר עוד פעם. אבל כעיקרון, המשפחה הזאת שנקראת אפנון זוויתי זה שיטות אפנון שבהם האות המאפנן E של T בעצם פועל על הזווית אמפליטודה. למשפחה הזאת שייכות שתי שיטות. שיטה אחת שנקראת Phase Modulation, שבו אנחנו משנים תשובה פה, ושיטה שמיוחסת אליה נקראת Frequency Modulation, שבו הפאזה משתנית בצורה של האינטגרל. כלומר, שתי השיטות האלה קשורות אחת בשנייה, כי כמו שאמרתי לכם, תדר ופאזה קשורות דרך נגזרת. ההתקן שמבצע אפנון, כלומר מזיז תדר כתוצאה מאות בכניסה, voltage control oscillator, שזה בעצם מתנן מבוקר מתח, שבו התדר הרגעי משתנה כפונקציה של אות המידע המשודר. איך הוא משתנה? רואים את זה פה. רואים את זה דרך הקבוע הזה שנקרא K. הקבוע K, היחידות שלו הן הרץ לוולט, כלומר כמה הרץ זז המתנד הזה עבור כל וולט שנמצא בכניסה. למימוש של ה-VCO אני אלמד אתכם בסמסטר הבא בשידור, אבל תזכרו באיזשהו מקום שהנושא של אפנון תדירות מבוצע על ידי VCO. אוקיי, בואו נגדיר תדר רגעי, זה דבר, מושג התדר צריך להגדיר אותו. תדר מוגדר דרך הנגזרת של הזווית. שימו לב, גוזרים את הזווית, גוזרים את מה שיש בתוך הקוסינוס, מחלקים בשני פאי, מקבלים תדר רגעי. ואז מזהים את התדר המרכזי, מזהים את סטיית התדר מהתדר הזה. תדר מרכזי, בעצם תדר הנושא, וסטיית התדר מהתדר המרכזי. סטיית התדר היא יחסית לאות המאפנן, דרך הקבוע K. אתם רואים את זה? כאן. סטיית התדר יחסית לאות המאפנן, דרך הקבוע K. תזכרו בבקשה שהאפנון הזה הוא משפחה של אפנון עם מעטפת קבועה. המעטפת לא משתנה, רק התדר משתנה. בואו נראה אם יש לי איזה שקף שמדגים את זה. הנה הוא כאן. אתם רואים, אל תדלגו לשקף הזה עדיין. אתם רואים כאן מעטפת קבועה. מעטפת קבועה דהיינו זה הספק קבוע. הספק קבוע בעצם אות עם מעטפת קבועה, זה אות עם הספק קבוע. מה שמשתנה זה המעטפת. בדרך כלל בתקשורת אוהבים אותות עם מעטפת, זה התדר, סליחה, תדר. מה שבמערכות תקשורת אוהבים אות עם מעטפת קבועה, כי אז אפשר לבנות מגברים שהם לא צריכים להיות ליניאריים. מגברים שלא צריכים להיות ליניאריים, יש להם נצילות יותר טובה, נצילות מבחינת חום. כלומר, ההספק שהם מפזרים עליהם כחום הוא נמוך יותר, ולכן בדרך כלל אתם תראו הרבה שיטות תקשורת מבוססות על מעטפת קבועה. אבל כעיקרון, מה שמשתנה כאן, כמו שאמרתם, זה התדר. אוקיי, אז הגדרנו את סטיית התדר, ועכשיו נשאר לומר איך נראית התמרת הפוריה של האות הזה. מתברר לא כל כך פשוט. למה לא כל כך פשוט? כי תשימו לב, האות ה-FM הוא כך, נתון על ידי הביטוי הזה. כאשר מפצלים או כותבים את זה בהצגת אוילר, אתם רואים בעצם שיש לכם אות, האות הזה והאות הזה, כל אחד מוכפל באקספוננט
זה תדר FC. הדבר הזה מסמן באמת שיש כאן הזזה בתדר, יש כאן הפנות. אתם רואים את זה דרך ההתמרת הפוריה, אתם רואים שיש לכם קונבולוציות עם שתי דלתות. אבל מה עושים קונבולוציות עם שתי דלתות? זה הפוריה של האקספוננט הזה. את הפוריה של האקספוננט הזה אי אפשר לכתוב באופן אנליטי, באופן כללי. כמובן אפשר לחשב אותו באופן נומרי, אבל באופן כללי לא ניתן לחשב אותו. רק דבר אחד אפשר לומר עליו, שהתוצאה של כל הביטוי הזה זה הפנון, או אות בנד פס, שיושב דרך סביב תדר FC, תדר מרכזי FC, יש לה רוחב סרט שתכף נזכיר אותו, שימו לב לתמונה, היא חייבת להיות סימטרית. הקשקוש הזה אני סתם קשקשתי, אבל סביב ציר ה-Y התמונה חייבת להיות סימטרית, כי מה לעשות, האות הזה הוא אות. רוחב סרט של אות FM זה קצת קשה להגדיר באופן מיידי, ואז בא איזשהו חוק שנקרא חוק קרסון. חוק קרסון מגדיר את רוחב הסרט של אות FM. רוחב הסרט של אות FM נקבע לא רק על ידי רוחב הסרט האות המאפנן, אלא גם על ידי סטיית התדר המרבית מתדר הנושא. כלומר, שני פרמטרים קובעים את רוחב הסרט. יותר מזה, הרבה אי אפשר להגיד על התמרת הפוריה של האות. אי אפשר להגיד כי פשוט עכשיו מישהו צריך לומר לנו מה זה תטא. וזה אפשר להגיד רק במקרים פרטיים, אחד מהם ראינו בשיעור שעבר. דרך אגב, את אות ה-FM אפשר להציג גם בהצגת IQ. הצגת קוואדרצ'ר, מה שאנחנו קוראים. כלומר, לפתוח את הקוסינוס הזה לקוסינוס כפול קוסינוס מינוס סינוס כפול סינוס. בצורה כזאת מקבלים מה שנקרא הצגת קוואדרצ'ר. הצגת קוואדרצ'ר זה אות בייס בן שמכפיל קוסינוס, ועוד אות בייס בן שמכפיל סינוס. כלומר, בעצם אנחנו יכולים לממש את האפנון דרך המערכת שנמצאת כאן. כאשר לוקחים את האות x של t, עושים עליו אינטגרל, מפעילים עליו פעם אחת קוסינוס, פעם אחת סינוס, הנה פעם אחת קוסינוס, פעם אחת סינוס, ונכנסים לקוואדרצ'ר מודולר. זה הדרך לבצע את מה שה-VCO ביצע. אם תרצו לעשות את זה במחשב למשל, אז לעשות VCO במחשב, המשמעות שלו זה להפעיל את הפרוצדורה הזאת. x של t, אינטגרציה, קוסינוס וסינוס, ולהיכנס לקוואדרצ'ר מודולר. זה אפשר לממש במחשב. זאת הצגת IQ של אפנון FM, תשימו לב, היא קצת יותר מסובכת מהקודמים, כי צריך לעשות פעולת הכנה על האות x של t. כן. איך מותר לך? אני בוחר שמותר לי ואז אני מכפיל את זה בסינוס הקודמת? לא, זה התוצאה. אתה רואה שלוקחים את x של t. לא, הנה, עושים עליו אינטגרל. מכפילים בשתי פאי. קוסינוס, נכון. קוסינוס ואוקיי, ואחרי מכפילים בקוסינוס וסינוס. כן. זה לא כאילו, אתה יכול להציג את זה כ-IQ. אחרי שהפעלת עליו סינוס, רק אז הוא נראה בתצורת IQ. לא. אז את זה, השורה למעלה והשורה למטה היא אותו דבר. זה זהות טריגונומטרית. אני פשוט העברתי את זה מכאן לכאן על מנת להבהיר שזה בעצם המימוש הוא כזה. אוקיי, זה אותו דבר, תבין. לא הבנתי אולי את השאלה שלך, אבל זה אותו דבר. זאת אומרת, זה שאתה הצגת את זה ככה, העברת להצגה הזאת, זאת הצגת IQ. אם זאת הצגה של מעטפת ומופע, זאת הצגה של... זאת הצגה קרטזית. זאת הצגה פולרית של מעטפת ומופע, זאת הצגה קרטזית. זה שתי הצגות אקוויוולנטיות. בסדר? אתה לא הפעלתי שום פעולה, רק זהות מתמטית. עוד שאלות. אבל כשאתה לוקח קוסינוס וסינוס, ואם אנחנו מסתכלים על פולרית וקרטזית, אז אנחנו לקחנו את הזווית והפעלנו בזווית. זאת אומרת, כל זה המופע. זאת אומרת, בתוך הקוסינוס היה צריך להיות כל הזה, פלוס האינטגרל גם. כן. אבל הוא לא. כן. אז אתה לוקח את x של t, עושה אינטגרל ומפעיל על... הקוסינוס שמופיע פה, הכוונה היא שתטא של t נכנס לפה. אולי זה לא הבנת. לא, אני מדבר על זה, הקוסינוס השני. רגע, קודם כל תבין מה הקוסינוס הזה. הריבוע, זה הקוסינוס, התטא של t נכנס כאן. זה המופע, זה האמפליטודה. עוד פעם, זה שאני כותב פה קוסינוס, סוגריים, הסוגריים מתייחסים לתטא של t. כלומר, זה נכנס פה ונכנס פה.
ברגע שאתה גמרת את הפעולה הזאת, אתה נמצא עם האות I של T ועם האות Q של T. בסדר? עוד שאלות? מה לא הבנתי? זה לא... מה שקורה לזה. מאחרי מרובעים. אם הייתי לוקח אות, נכון בזווית, ויש לו... אז אל תדבר על אות בזווית, בוא נדבר על סתם מתמטיקה. לא, סתם מתמטיקה, עזוב אות בזווית. אתה מסכים לזהות. מתמטיקה... אתה מסכים לזהות. אתה לא מסכים לזהות? לא. קוסינוס אלפא ועוד בטא לא יכולים להציג אותו ככה? תקרא לזה אלפא ולזה בטא. אתה לא יכול להציג אותו ככה? אוי ואבוי, חבר'ה, זה אתם צריכים להסכים איתי. חבל שיסתכל, אתה מסכים לזה. חבל שיסתכל, אתה מסכים לזה, זה לא העיקר. לזה אתה מסכים, רק שנייה, חבר'ה, אני השתמשתי בו בנוסחה קוסינוס אלפא ועוד בטא. זה קוסינוס אלפא קוסינוס בטא מינוס סינוס אלפא סינוס בטא. עכשיו אני מסתכל על זה, כן. עכשיו אני מסתכל על זה, אתם מפריע לי? אני מסתכל על זה ואני רואה שיש לי משהו שמכפיל קוסינוס אומגה סיטי. ויש משהו שמכפיל סינוס קיו סיטי. אני מייצר את הקוסינוס אומגה סיטי פה ואת הסינוס אומגה סיטי פה. מקובל עליך? כן. עכשיו אני מכין להם את מה שמכפיל אותם. מה מכפיל אותם? מכפיל אותם הביטוי הזה, ובמקביל הביטוי הזה. בואו נראה מה הביטוי הזה. זה לקחת את תיק של T, הנה הוא. לעשות עליו אינטגרל, אתה יודע לעשות את זה. ועכשיו לעשות על התוצאה, שזה דבר שאפשר לעשות רק במחשב, לעשות על התוצאה קוסינוס. אז הנה, פה אתה מכפיל את הקוסינוס. הנה, הכנת את כל האות הזה שאני קורא לו I של T, ואתה מזריק אותו לארבע לזה. זה נכון. תבין, זה בסך הכל זהות מכאן. זה מה שלא הבנתי, רק שורה ראשונה. אז זה בסך הכל זהות. תבינו, ההצגת IQ בסך הכל זה שימוש בזהות מתמטית. זהות של קוסינוס של שתי זוויות. נכון, או שיש IQ לרוב. אוקיי. אז זאת הצגה על ידי IQ מודולטור, הצגה שמאפשרת לעשות איתכם FM בצורה שהיא שונה מאשר להשתמש ב-VCO. גם ה-VCO וגם הפעולה הזאת זאת אותו דבר. במחשב, אם אתם תרצו לעשות את זה במטלאב או באיזשהו DSP, השיטה לעשות את זה, זה לממש את זה כך. אפשר לשנות שם? כן. אתה לוקח את XT, שזה עוד כלשהו, כן. אינטגרציה. מצטברת, כל הזמן אינטגרציה. אתה מכניס כל אינטגרטור. התוצאה של עוד, למה אני כותב זה זווית? תשים לב איפה נמצאת התוצאה הזאת. היא נמצאת בתוך הקוסינוס, לכן אני קורא לזווית. זה אות אחר שבעצם מייצג זווית. עוד שאלות. בשיעור שעבר עשינו עוד דבר אחד. עשינו בשיעור שעבר עוד דבר אחד. בזה עשינו, לקחנו דוגמה. לקחנו טון, כמו שאנחנו תמיד אוהבים, צפצוף, תדר אחד. לקחנו טון סינוסוידלי בתדר FM, והכנסנו אותו ובדקנו מה קורה, איך נראה האות ה-FM שנובע ממנו. כל התהליך הזה הוא תהליך מתמטי, קצת מתיש, אבל לא מאוד מסובך. לוקחים את X של T, מציבים אותו פה, עושים אינטגרציה על קוסינוס, זה סינוס. מגדירים, דלטה F פיק חלקי FM, מגדירים אותו בפרמטר שנקרא בטא, מקדם לפנות, גודל חסר ממדים, לצורך העניין, ואז מקבלים ביטוי שנראה כאן. עכשיו צריך להבין, הביטוי הזה שכתוב כאן, הוא, רק דבר אחד אפשר להגיד עליו, הוא כנראה מחזורי. המחזוריות שלו תכף נדבר עליה, אבל הוא כנראה ביטוי מחזורי. אני כבר אומר, המחזוריות שלו תהיה קשורה ב-F. מה עשינו לביטוי הזה? הלכנו והצגנו אותו בהצגת אוילר. הצגת אוילר זאת הצגה שבעצם... דלקתי פעמיים? לא, אמרת שאין לך את השקף. לא היה את השקף הזה. הצגנו אותו בהצגת אוילר, אולי היה שווה לכתוב את זה. בואו נכתוב את זה. אתם יודעים, עשינו את זה, אבל בואו נכתוב את זה. עשינו, אבל בואו נכתוב, מה אכפת לכם? AC חלקי 2, E ו-J, שני פאי, בטא. J בטא, בטא, סינוס
פאי FMT, כן, והיה כפול E בפלוס J, 2 פאי FC, E פלוס AC חלקי 2, E במינוס J בטא, סינוס 2 פאי FMT, E במינוס J, 2 פאי FC. זה התהליך שבעצם אולי היה צריך להיות רשום פה, חבל שלא רשום, אבל לא עקרוני. ואז יש לנו את הביטוי הזה. הביטוי הזה וכמובן הביטוי שנמצא בצד השני. שני הביטויים האלה הם מחזוריים במחזור ששווה למחזור שמוגדר על ידי FN. כלומר, המחזור, זמן המחזור שלהם הוא 1 חלקי FN. כל אות מחזורי אפשר להציג כטור פוריה. אם אפשר להציג אותו כטור פוריה, אז הנה הטור הפוריה שמציג את זה. קצת מניפולציה מתמטית, זהויות של פונקציות בסל. מה זה פונקציות בסל? מאיפה הם נולדו? הם נולדו מהמקדמים של טור הפוריה. כלומר, הראיתי לכם שהמקדמים של טור הפוריה מקורים להם פונקציות בסל. כאשר n זה סדר פונקציית הבסל, ובטא זה הערך של בטא. יש לכם טבלה באיזשהו עמוד בחוברת של פונקציות בסל, J, ובעצם אתם יכולים למצוא את המקדמי הפיתוח ובלבד שיתנו לכם את בטא. קצת מניפולציה מתמטית הביא אותנו להצגה שונה של אות ה-FM שמובחן על ידי טון, על ידי קוסינוסים, סכום של קוסינוסים, עם אמפליטודות JN בטא. שוב, אם אנחנו יודעים את בטא, אנחנו יודעים את אמפליטודות הקוסינוסים. בעצם, אנחנו קיבלנו הצגה שנוח לעשות עליה התמרת פוריה. כלומר, על הביטוי שכתוב למטה כאן, נוח לעשות התמרת פוריה, כי אנחנו יודעים לעשות התמרת פוריה של קוסינוס. ה-JN של בטא הם פונקציות קבועות, הם קבועים. הם קבועים, הם לא תלויים בזמן. על זה לעשות התמרת פוריה אנחנו יודעים, זה דלתות פונקשן. כלומר, התוצאה תהיה הרבה דלתות פונקשן, שתכף נראה אותן, הרבה פונקציות אלה, שיושבות בתדרים שמוגדרים פה. כבר נראה אותם, אבל כן. את זה היית צריך בשביל עשינו בתוך הקוסינוס. נכון, נכון. רק בגלל זה. זאת אומרת, אחרת לא הייתי יכול לעשות שום דבר, כן. שבטא הוא לא לפי תדר בודד, לפי אות X של T, שיש לו... אתה לא יכול להגדיר בטא שלפי אות. בטא מוגדר עבור טון. הוא לא מוגדר עבור אות שיש לו רצף תדירויות או שתי תדירויות. הוא מוגדר עבור טון, עבור תדר טון מסוים. זה צריך לשים לב לזה. אוקיי, עושים לזה התמרת פוריה, ואז אנחנו מקבלים בעצם את ההצגה הזאת, דלתות פונקשן, שיושבות בין שווה 0, 1, 2, 3. המרחק בין כל דלתת פונקשן כזאת זה Fn. הכל יושב סביב FC. ואתם רואים שתוצאה של האפנון על ידי טון זה בעצם מערכת שלמה של פונקציות האלה שיושבות סביב תדר FC, מרוחקות זאת מזאת במרחק של Fn, והן נובעות מהתמרת הפוריה של הפונקציה שהייתה בעמוד הקודם. עוד שנייה. שימו לב, כאשר ככל שלוקחים סדר יותר ויותר גבוה, בסופו של דבר מקדמי הפיתוח, או נגיד השטחים, או המקדמים של פונקציות האלה, שיושבות פה, המקדמים האלה, הולכים וקטנים. כמה פונקציות אלה הם לקחת? אני לימדתי אתכם שלפי חוק קרסון אתם צריכים לקחת בטא פלוס 1 על המין מימין לקרייר, ובטא פלוס 1 על המין משמאל לקרייר. הכל נובע מהנוסחה של חוק קרסון. נוסחה של חוק קרסון מה אמרה? רוחב הסרט שווה פעמיים B פלוס דלטה FP. נחליף את B ב-FM, נוציא את FM מחוץ לסוגריים, נקבל פעמיים FM, 1 פלוס דלטה F פיק חלקי FM. מה זה? כל זה עשינו שוב. זה בטא.
כלומר, בעצם אנחנו לוקחים 1 ועוד בטא Fn ימינה מהקרייר, ועוד 1 ועוד בטא Fn שמאלה מהקרייר, בגלל זה השתיים. כלומר, אם למשל נתנו לכם בטא שווה 3.5, אז בטא ועוד 1 כמה זה? 4.5, כי הגילו תמיד למעלה. לוקחים 5, n שווה 5 ימינה ו-n שווה 5 שמאלה, סך הכל 11 עלמים. 11 עלמים. כולל FC. כולל FC. שאלות. מה, אבל איך החלפת שם את ה-F ב-B? מה? עוד פעם? B זה התדר, בוא נגיד, הגבוה ביותר של הסיגנל. יש פה תדר אחד בסך הכל. התדר הגבוה ביותר של הסיגנל זה FM. יש פה תדר אחד. תחליט את B ב-FM. כן. הטור הזה של פורמיישן, זה אינסוף עלמים. נכון. יש מצב, אני לא מסתכל על כמה זמן, זה מה שהמתמטיקה. יש מצב שהעלמים האלה נכנסים אחד על השני, עובדים אחד על השני. או? אם אני ממשיך שמאלה עם העלמים. לא נגזים, זה לא קורה. לא מגיעים למצב כזה, אבל תיאורטית אתה יכול לומר שיש לך עלמים שמתחזים מהצד השני ונסים. זה תיאורטית יכול לקרות, אבל זה מעשית לא מרגישים. אבל כעיקרון, מבחינה מתמטית, למה זו שאלה טובה למבחן? שאלה טובה למבחן. לקחת FC שהוא קרוב ולראות, אתה יודע מה, תהיה שאלה כזאת. אתם הבנתם מה הוא שאל? הוא אומר, בוא נניח ש-FC נמצא פה. אז מה קורה לעלמים? הם קרובים, נכון? אז חלק מהעלמים האלה מתחזים בצד החיובי של הספקטרום, מתחזים בתדירויות בצד הזה. מה השאלה? לא, אין שאלה. אחלה דבר. אין שאלה, פשוט צריך לשים לב. בדרך כלל כשאתה עושה אפיון אתה מרחיק את FC מאוד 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 רחוק. אבל אם אתה לא דאגת שיהיה רחוק, או שבכוונה מישהו שם אותו נמוך מדי, אז אתה פשוט מקבל. זו התשובה שלנו. אז מה אני מקבל? מה יקרה? מה יקרה? אין שום בעיה. מה יקרה? אני יכול להתחשמל. פשוט חלק מהעלמים שיהיו בצד השלילי יעברו לצד החיובי. ואלה שבשלילי יעברו, לא משנה כלום. יקזזו אחד את השני? לא יקזזו. פשוט יופיעו פה. שלמה זה הגילוי? תכף נדבר על הגילוי. נדבר על הגילוי. נדבר על הגילוי עוד מעט. כן. יכול להיות שהסיבה הזאת זה לאו דווקא ששמת את זה בטור הנמוך, אלא שהפרשים הם גדולים גם? גם יכול להיות, זה אותו דבר. אבל גם אחרי לפרשים? FM אחרי, הפרשים אחרי FM. אוקיי. אבל תבינו, זה סתם משחק מתמטי, אין פה יותר מדי. כל הזהויות, הכל לא השתנה כלום. הכל נכון. בואו נדבר על המקליט. זה נושא חדש. בואו נדבר על המקליט. אפשר לפני זה שאלה? כן, בבקשה. על מה שהיה כתוב למטה, הספקים. אז הספקים למעשה זה הסכום של כל ה... נכון, של כל ההרמוניות. של שני הצדדים? שני הצדדים, בטח. תבין, מה זה ה... מה כתוב כאן בביטוי כאן? שימו לב. ההספק הכללי... מה כתוב? זה P? זה ההספק של הרמוניה A. כן? ההספק של הרמוניה M זה חצי האמפליטודה שלו בריבוע, נכון? אמפליטודה בריבוע, מה האמפליטודה שלו? AC כפול J בין. אז זה בעצם ההספקים. עכשיו, הסכום של ההספקים, דרך אגב, שימו לב, הסכום של ההספקים... לא. AC בריבוע. שימו לב, סכום ההספקים, אתם צריכים לעשות מ-N שווה 1 עד אינסוף, זה בעצם סכום ההספקים ב-N'ים, שזה הסכום AC בריבוע, JN בריבוע בטא, חלקי 2, זה ההספקים של הסינוסים, מ-N שווה 1 עד אינסוף. זה יהיה שווה בסופו של דבר AC בריבוע חלקי 2. אוקיי, עכשיו שאלה. כן. א', אתה אומר מי אין שווה אחד עד אינסוף. רגע, רק שנייה, אני צריך קצת להיזהר כאן, כי השאלה מה זה n שווה 1. n יכול להיות גם מינוס 1. אז לא רגע לב, אתם צודקים, בואו אני מתקן את עצמי. אני מתקן את עצמי, שימו לב לתיקון.
קודם כל תבינו, מה אני רציתי בעצם לומר בביטוי הזה? אולי זה לפני. שנייה. שימו לב מה רציתי להגיד בביטוי הזה. אחת. שימו לב, אני בעצם רציתי לומר לכם, הרי מה יש כאן? יש פה קוסינוסים, יש להם אמפליטודות, נכון? JNAC, כלומר זה בעצם לא מ-1, למה אני רושם מ-1? זה ממינוס אינסוף. כלומר, בעצם הספק של אות בתדר מסוים פה עבור n מסוים, זה אמפליטודה בריבוע חלקי 2, זה מה שכתוב פה, אמפליטודה בריבוע חלקי 2. תסכמו על כל התדרים שישנם, על כל ה-n'ים שנמצאים, לא יודע למה התחלתי ב-1, צריכים מינוס אינסוף. תקבלו את ההספק הכולל, אבל ההספק הכולל הוא בדיוק PC. זה לא אומר אחד פלוס בטא? תראה, יכול להיות שאתה תעשה סיכומים, אז יכול להיות שאתה לא תתחיל במינוס אינסוף עד פלוס אינסוף, מספיק יהיה לך להתחיל במינוס 1 פלוס בטא. כן, זאת אומרת, אתה לא תתחיל במינוס אינסוף עד פלוס אינסוף, זה כנראה יתכנס לזה. אז באופן מדויק זה קיים. דרך אגב, אני מזכיר לכם שאני הראיתי לכם זהות מתמטית, שהסכום של הריבועים של פונקציות בסט יוצא 1, או משהו כזה, או חצי. זה 1, ממינוס אינסוף עד אינסוף זה שווה 1. נכון, ממינוס אינסוף עד אינסוף, אז זה בדיוק העניין. ממינוס אינסוף עד פלוס אינסוף זה 1, וזה בדיוק העניין. ממינוס אינסוף עד פלוס אינסוף זה הסכומים האלה הם 1. ממה נשארת עם AC בריבוע חלקי 2? כן. עוד שאלות? כן. בתרגול אמרנו זה שווה P0 ב-N שווה 0 ועוד 2 כפול מ-1 עד אינסוף. מ-1 עד אינסוף. כלומר הוא מתייחס רק לחצי מהספקטרום. לא, רוצה להתייחס לכל, לא הבנתי. תסתכל על זה. תסתכל על הביטוי פה. הביטוי פה זה אמפליטודה שהיא זאת בריבוע חלקי 2. אני לא כל כך מבין מה הוא עשה בתרגול, תראה לי בהפסקה. אוקיי, בואו נדבר על המקליט. שזה כבר חדש לכם. זה הספק הכולל מה שזה קשור? כן, זה הספק הכולל. הספק הכולל זה סיכום עם כל המקלט. מקלט אפל. איך עושים גילוי אפל? אתם מוכנים? אוקיי. שימו לב, מגיע אות אפל, קראנו לו y של t. עובר 3 דרגות ראשונות שאני לא רוצה לדבר עליהן בכלל. למה אני לא רוצה לדבר עליהן? מקלט, איך הוא נקרא? סופר היטרודון. 3 הדרגות הראשונות, כל מה שהם עושים, מורידים מתדר גבוה לתדר ביניים. כלומר, בנקודה הזאת יושב אות FM, שכל ההבדל שלו מהנקודה הזאת זה התדר המרכזי שהוא יושב. פה התדר המרכזי מהו? FI. לא, FI. כלשהו. תהליך הזה של ירידה מתדר גבוה לתדר ביניים, אלה אחריות 3 הדרגות הראשונות. זאת אומרת, לא הייתי כאילו צריך לסרטט אותם, סרטטתי כדי לומר, מקלט FM בכל זאת, בדרך כלל הוא סופר היטרודון. שוב, למדנו את זה בהקשר ל-AN. 3 הדרגות הראשונות מורידות אתכם מתדר גבוה לתדר ביניים. בתדר ביניים נוח לכם לעשות פילטר. אתם יכולים לעשות אותו צר. צר כרצונכם. בעוד שבתדר גבוה זה קשה. ועכשיו אנחנו מתחילים את תהליך הגילוי שלנו. לא לפני שאנחנו מכינים את אות ה-FM לפעולת הגילוי. מה זה נקרא מכינים את אות ה-FM לפעולת הגילוי? אנחנו יודעים שאות ה-FM יש לו אמפליטודה קבועה. כלומר, במידע, האמפליטודה לא אמורה להשתנות.
אות ה-FM לא לוקח את המידע באמפליטודה שלו. כלומר, שינויי אמפליטודה לא נושאים מידע. אתה מגביל את האמפליטודה? נכון, רגע. זה מה שיצא כנראה מהמשדר. אבל זה לא מופתע שזה יגיע למקלט כאן. האמפליטודה יכולה להשתנות. היא יכולה להשתנות כתוצאה מרעש שמתווסף. למשל, זה שהפעלתם, למשל זה שהמנוע של המכשיר הזה עכשיו פועל, הוא גורם לאיזשהם רעשים, ניצוצות, שמגיעים למקלט ויכולים להתחבר כרעשי מעטפת. הפעלתם מקדחה חשמלית, הפעלתם תנור, אבל לא רק. מכשיר התקשורת שלכם השתנה תנאים בתקשורת. למשל, הלכתם מנקודה אחת לנקודה שנייה. אז העוצמה ירדה. תבינו, כל השינויי עוצמה האלה, אתם איתי? כל שינויי העוצמה האלה, אין להם חשיבות, הם מיותרים. אם הם מיותרים, אז בואו נחסוך לעצמנו, בואו ננסה לבטל אותו. רק שתבינו, יש הרבה סוגים של רעש שמתלבשים על האות, ולרעש, רק שתזכרו, רעש הוא לא רק, אפשר להציג אותו בעצמו כרעש מעטפת ורעש מופע. אבל יש לו מרכיב מעטפת ומרכיב מופע. אפשר באפנון כזה להיפטר לפחות מהמרכיב המופע, ממרכיב המעטפת. כי הוא מתלבש על המעטפת שלא מעניינת אותם. למה אני אומר את זה? כי FM כשהומצא לפני הרבה שנים, הרעיון מאחוריו, וזה אני בטח אמרתי לכם, היה כאפנון שמבטל או רעשים, בעיקר רעשי מעטפת. לא מתבטלים הרעשים לגמרי, כי יש מרכיב לרעש, מרכיב של מופע. אבל הוא מבטל רעשים לפחות מעטפת. בזכות מה? בזכות הפעולה שאני הולך לבצע עכשיו. אני הולך להגביל את המעטפת לשתי רמות. פלוס A0 ומינוס A0. את זה עושים על ידי הלימיטר, המגבל הזה שהכרנו אותו כבר. מגבילים את המעטפת לשתי רמות. מה זה הלימיטר ככה בלשון האלקטרוניקה? משווה. משווה. עבר מעל 0, נותנים לו ערך פלוס A0. ירד מתחת ל-0, נותנים לו מינוס A0. רק זה משווה עם חוק סגור כזה. זה משווה, בוא נגיד אידיאלי. כלומר, שתי רמות. אם תרצו, זה A to D עם ביט אחד. הוא הופך את האנלוג או לרמה אחת או לרמה שנייה. זה הכל. זה הלימיטר, מה שאתם מכירים כקומפרטור. מה עושה המשווה הזה מבחינה, קודם כל, מתמטית? הוא לוקח את האות שהיה קודם סינוסוידלי והופך אותו לגל ריבועי. שימו לב, שתי רמות. פלוס A0 ומינוס A0. שתי רמות, הוא יודע, כשהוא חיובי, אז הוא מוציא מתח פלוס A0, כשהוא שלילי, מינוס A0. הוא הפך את האות הסינוסוידלי שהיה קודם לגל ריבועי. אבל שימו לב, הגל הריבועי הזה, התדר שלו משתנה, כי זה אות מאופנן, אפל. דבר אחד אתם מסכימים איתי, האות הסינוסוידלי שהיה קודם, עכשיו מתקבל כגל ריבועי, ונעלמו כל שינויי המעטפת. נעלמו כל שינויי המעטפת. לא לגמרי. לא לגמרי, אני רוצה להסביר את זה. תסתכלו על הלוח היטב. גם לפני זה לא שינוי מעטפת אבל. רגע. זה משפיע על הרוחב של הפולסים האלה. אני כבר הולך להכניס שינויי מעטפת למה שקודם היה בלי שינויי מעטפת. אני מבקש ריכוז מקסימלי. שימו לב, זה האות שיצא מהמשדר. זה האות שיצא מהמשדר, חבר'ה, ריכוז. האות הזה יצא מהמשדר, כמו שאמרתם, מעטפת קבועה. אבל בדרך קורים כל מיני דברים. למשל,
מתלבש פה רעש. מתלבש פה רעש. מתלבש פה רעש. אתם יודעים מה? מתלבש פה רעש. אתם יודעים מה? מתלבש פה רעש. ומתלבש פה רעש. אתה יודע במדויק. סתם מנחש. סתם, מה? אוקיי? תבינו, האות הזה מגיע אליכם, הוא מגיע אליכם, נכנס למקלט וכבר מתחיל מתלבשים עליו רעשים. הרעשים, אתם רואים אותם בעצם כשינויים מהנקודה האמיתית שהאות הזה נמצא. אני מצייר את זה כאן באדום, למרות שהאות בסופו של דבר הוא אות רובש. דרך אגב, עוד דבר אחד שקצת קשה לי לסרטט, אולי אני אסרטט את זה בהמשך, האות הזה פתאום, האמפליטודה שלו יורדת, זאת אומרת, הוא נהיה פתאום כזה. משתנה באמפליטודה. למה? בגלל ש... התרחקנו מהמקלט, מהמשדר למשל. אתם יודעים מה? לפעמים הוא נעלם ונשארנו רק עם רעש. טוב, אז אתה לא שומע את מאוד ריבנו, נכון? נשארנו רק עם רעש, פה זה רק רעש. מה, רעש אבל שמשתנה בתדר כאילו? מופנן כזה? רעש מופנן? רעש. מופנן מה זה אבל? מופנן? רעש זה... משתנה, רעש בתדר שמשתנה כל הזמן. מה זה בתדר? רעש הוא משתנה בתדר, הוא משתנה בעוצמה ומשתנה בזמן. אות לכל דבר. לא, הוא לא מאופיין. הוא לא מאופיין על ידי ה... מה רשמת היום? קרקס? מה? רק רעש. רעש. מה זה? לא, זה בסדר. רק רעש. מפסיק. כלומר, נניח תחנה נעלמה, קיבלו אותה. עכשיו תקשיבו טוב. הלימיטר, אמרתי לכם, הוא יצור יפה מאוד, הוא מעלים רעשי מטה. איזה רעשים הוא יעלים? הוא יעלים את הרעש הזה. כן. אתם מסכימים איתי? הוא יעלים את הרעש הזה, את זה, אבל את מי הוא לא יעלים? הוא לא יעלים את הרעשים שקורים במעברים, למשל את זה ואת זה, והוא לא יעלים, או שיעשה משהו נוראי, לדבר הזה. כלומר, במקרים האלה שבהם הרעש עושה חציות אפס, חציות אפס, במקרים האלה שהרעש עושה חציות אפס, שמה הלימיטר לא יעלים את הרעש. הוא גם זהה אותו? מה זה לא מזהה? הוא הרי מה הלימיטר עושה? בואו נראה מה הלימיטר עושה. בואו נראה מה הלימיטר עושה. עוד מעט בטח מה שהיה רוצה. למה מאוד פשוט? כל המטחים הקטנים. בואו נראה מה הלימיטר עושה. הלימיטר עושה את הפעולה הזאת. קודם כל בואו נבין מה קרה. האות שמגיע ללימיטר הוא אות סינוסוידלי. לא לגמרי, מצטרף אליו רעש. הייתי צריך לרשום פה פלוס n של t. לא רשמתי, אבל כעיקרון הייתי צריך לרשום. את הרעש קשקשתי לכם על הלוח בתמונה הקודמת. הנה זה נמצא אפילו. עכשיו, בואו נלך ונראה מה הלימיטר עושה. הלימיטר מפעיל את הפונקציה שאנחנו מכירים פונקציית סימן. האות חיובי נותן רמה פלוס ה-0. האות שלילי מינוס ה-0. אז פה הוא היה חיובי, נכון? כל הזמן נתן את הרמה הזאת. פה היה חיובי כל הזמן, נתן את הרמה הזאת. אלה ייעלמו. אבל מה יקרה למשל באזור הזה? באזור הזה, בגלל שהרעש עשה, מתלבש על המעבר, יהיה כאן מין השתוללות של הלימיטר. זאת אומרת, יהיה לנו מין משהו שהלימיטר יעבור בין שתי הרמות במהירות, בגלל שהרעש יתלבש שם. יתרה מזאת, פה הלימיטר, מה יעשה לנו? הוא יעשה לנו את הפעולה הזאת, כן? כשהאות חיובי הוא יהיה חיובי, האות שלילי יהיה שלילי, אין בעיה, כן? אבל מה הוא יעשה פה? מה הוא יעשה פה? הוא יתחיל, בדיוק, יתחיל לרטט לנו בין שתי הרמות האלה. במהירות אקראית, כלומר, כל אחד יעשה את זה באופן אקראי. הוא יעשה את זה במהירות. זאת אומרת, בתחום הזה, הלימיטר השתיק את הרעש, או לפחות את רוב הרעש. ההשתקה שלו נעשית יותר טובה, מתי? ככל שההסתברות לחציית אפס על ידי הרעש היא נעשית יותר נמוכה. ומתי זה נעשה? מתי זה קורה?
מתי זה קורה? של מי? של האות. אם האות הוא עם אמפליטודה מספיק גבוהה, אז החציות אפס שנובעות מהרעש הן נעשות יותר נדירות. למה? כי הרעש מתלבש על האות, הוא מתלבש קודם על האות פה. בגלל שהאמפליטודה גבוהה, הוא לא חצה את האפס. זאת אומרת, הלימיטר עושה השתקה של רעש. הלימיטר עושה השתקה של רעש רק כשיחס האות לרעש בכניסה אליו הוא גבוה. תרשמו, למקבל יש אפקט של השתקת רעש, בסוגריים מעטפת, רק כאשר היחס אות לרעש בכניסה אליו גבוה. יחס האות לרעש בכניסה אליו גבוה. מה זה נקרא גבוה? תכף נדבר. מה זה נקרא גבוה? מטר 80. כל עכשיו משפט אבל לפי מה שאתה אומר, עדיין אני לא... משדר, צריך להיות דבר מאוד. עוד פעם, אף פעם זה לא לגמרי, אף פעם זה לא השתקה לגמרי, אבל זה השתקה, ברוב המקרים זה יכולה להיות השתקה מאוד גדולה. כי המקרים של חציות האפס שנורים מרעש הופכים להיות נדירים. עכשיו תבינו, מתי הלימיטר לא רק שהוא לא משתיק לכם את הרעש, אלא הוא מגביר אותו, שיש רק רעש. אתם זוכרים את מה שהיה כאן, האזור הזה? האזור הזה תורגם להשתוללות במרכאות של הלימיטר. אתם איתי? מעברים מהירים בין רמות, בין הרמה העליונה לרמה התחתונה. זאת אומרת, לימיטר עובד טוב כשבכניסה אליו יחס אות לרעש גבוה. לימיטר עובד לא טוב, או יותר נכון, הוא יכול עוד לקלקל לכם את היחס אות לרעש, כאשר יחס אות לרעש בכניסה הוא נמוך. אתם שואלים אותי למספר אצבע, 10 dB, 20 dB. אבל לא, פחות מ10 dB זה לא טוב. אתה אומר לי שאיפה אני צריך לעשות יחסית לשדר בספק גבוה יחסית לאות... לא, זה לא נאמר. כי אם אני אשדר הספק יותר גבוה, ככה יהיה לי עוד יותר טוב. ככל שאתה תקלוט הספק יותר גבוה, הלימיטר ישתיק יותר. אבל תבינו, הלימיטר הוא יצור לא ליניארי. כלומר, ברגע שהוא התחיל להשתיק, אז הוא משתיק. אבל ברגע שאתם מגיעים למצבים האלה, יחס האות לרעש נמוך, הוא בבת אחת יוצר לכם במקום השתקה, הגברה של הרעש. אני אתן לכם ניסוי הביתה, אתם מפריעים לי. אני אתן לכם ניסוי הביתה, תלכו לרדיו FM שלכם בבית. מקווה שאפשרי לעשות את זה ברדיו. ותעשו את הדבר הבא, תלכו ותתייצבו על תחנה שמשדרת באופן, בוא נגיד, בעוצמה מספקת. אתם שומעים את התחנה ברור. מה זה כל פלסטין? אתם שומעים את התחנה ברור, אתם לא שומעים רעש, אתם שומעים שהרעש הוא מאוד מאוד גבוה. תשמע את האנטנה. זהו. ועכשיו תעשו שתי פעולות. או שתזוזו קצת מהתחנה, או שתפרקו את האנטנה. בבת אחת אתם תשמעו עלייה של הרעש. עלייה של הרעש שפתאום תשמעו כזה, זה בתנאי שבמקלט אין מנגנון של השתקה. לפעמים במקלטים יש מנגנון של השתקה, אבל מי שילך ויוריד את עוצמת התחנה, למשל כמו שאמרתי פה, לנתק את האנטנה, אם תנתקו את האנטנה, פתאום תראו שהרעש יתגבר מאוד. האות נעלם לגמרי, והרעש נשאר והתגבר מאוד. למה הוא התגבר? כי אתם עברתם לתחום הזה, אתם ניתקתם את התחנה, זה נעלם התחנה, נשארתם רק עם... אבל גם ב-AM זה ככה. ב-AM זה לא ככה. ב-AM אין הגברה של הרעש, כתוצאה מכך שאין שם לימיטר. ב-AM זה לא קורה, ב-FM בגלל שיש לנו מקלט שיש בו לימיטר, והלימיטר הוא באמת כזה שהוא יודע להשתיק רעשים,
אבל לא צריך להגזים. אם תבואו אליו רק עם רעש, הוא לא רק שלא ישתיק, הוא יגביר אותו. כלומר, תזכרו את המשפט שלי, כדי שלימיטר יעבוד טוב, יחס האות לרעש בכניסה אליו צריך להיות גבוה. תזכרו את המשפט הזה, כי עוד מעט אני אראה לכם משהו שמתקשר אליו. אוקיי, בואו בינתיים נתעלם מהרעש. רגע, זה שאתה משדר באמפליטודה גבוהה, ככה אתה משפר את היחס לרעש? כן, כן, זה תמיד נכון. זה קשור לבעד זה המעברים? תמיד נכון. זה תמיד נכון. זה נכון גם ב-A. יחס אות לרעש זה יחס בין הספק אות רצוי להספק רעש. כשאתה בא ושואל ב-FM, האם אני יכול להרשות לעצמי להוריד את האמפליטודה של השידור? התשובה היא לא. אסור לך לרדת באמפליטודה של השידור, או יותר נכון, האמפליטודה של הקליטה, זה לא נכון לדבר על השידור. אתה מקליט. האמפליטודה של הקליטה אסור לה שתהיה נמוכה מזה. בגלל בעיית המעברים בעיקר? בגלל הבעיה הזאת של המעברים. שימו לב, הנה האות לפני הלימיטר. הנה האות לפני הלימיטר. אות סינוסואידלי, אמפליטודה, במקרה היא כתובה קבועה כאן, אבל היא יכולה גם להשתנות. אף אחד לא הבטיח לנו שהיא לא תשתנה. תדר IF, האפנון הכולל הוא אפנון F. אף אחד לא הבטיח לנו שהאמפליטודה פה לא תשתנה, למרות שכתבתי A, אף אחד לא הבטיח. מעבירים את זה דרך לימיטר. בואו נניח שאין רעש, כרגע אין לנו בעיה של רעש. הלימיטר דאג שמקדם הזה יהפוך להיות A0. הוא מרבע את האות הסינוסואידלי, הנה הוא. להתעסק עם גל ריבועי אנחנו לא אוהבים. אז אם תסכימו להסתכל בסרטוט שוב, אתם רואים שיש פה איזה מסנן בן פס פילטר. אחרי הלימיטר שמים מסנן בן פס פילטר על מנת לחזור מהגל הריבועי לגל סינוסואידלי. בואו נראה אותו. כן, אבל זה לא כל כך משנה. עוד שנייה אחת. שימו לב, אחרי לימיטר ואחרי הבן פס שעובר אותו, אנחנו מקבלים אות FM עם אמפליטודה קבועה. זאת בהנחה שיחס האות לרעש בכניסה ללימיטר הוא מספיק גבוה, אפשר בקירוב טוב לומר, זה האות שקיבלנו. קיבלנו אות FM, הבטחנו שהוא יהיה באמפליטודה קבועה, שמוגדרת על ידי הלימיטר בכלל, כלומר האמפליטודה פה תהיה A0. מוגדרת על ידי הלימיטר. A0, הבטחנו את זה. התדר המרכזי הוא תדר המרכזי הוא תדר בנקודה 3, 4. IF. תדר המרכזי הוא בתדר IF. כלומר, יש לנו אות FM בתדר IF. שאלות. הייתה שאלה כאן. שימו לב, אנחנו בנקודה הזאת עומדים עם אות FM, אות FM בתדר IF. אות FM בתדר IF. אות FM לצורך העניין כמעט אידיאלי בזה שיש לו אמפליטודה קבועה. כלומר, שני הדברים האלה, מה שצריכים לדאוג, שהאות הזה יהיה לו אמפליטודה קבועה. למה? כי אנחנו נכנסים עכשיו לגלאי. הגלאי זה זה. כן. איך הבן פס מחזיר אותו מגל ריבועי לסינוסואידלי? עשית תרגיל מספר 1, היה גל ריבועי. גל ריבועי, פיתחת אותו להרמוניות. הרמוניות, אתה יכול לקחת את ההרמוניה הראשונה, שיושבת בתדר ה-I. תבין, הגל הריבועי הזה יש לו הרמוניות, מכפלות תדר ה-I. עשה פה בן פס פילטר שבוחר את ההרמוניה הראשונה, חזרת לאות סינוסואידלי. זה הכל. זה המשמעות של בן פס פילטר, להחזיר, לבחור את ההרמוניה הניסוי. ומה זה IF בן פס פילטר? IF בן פס פילטר נועד למשהו אחר, הוא נועד לסנן את התחנות האחרות שעברו כאן. כן? אבל אתה יכול לומר שזה וזה זה בעצם
שני פילטרים שהם יכולים להיות אותו דבר. הפילטר הזה והפילטר הזה, לצורך העניין, יכולים להיות מאותו סוג. שניהם פילטרים בין פס. כלומר, אתה שואל איך נראה הפילטר הזה? הוא נראה כמו זה. הפילטר הזה נראה כמו זה. דרך אגב, מה רוחב הסרט שלו צריך להיות של הפילטר הזה או של הפילטר הזה? מה רוחב הסרט צריך להיות? חוק קרסון, יפה מאוד. רוחב הסרט של הפילטרים האלה צריך להיות לפי חוק קרסון. כלומר, רוחב הסרט של התחנה שאנחנו קולטים. חוק קרסון כתוב. נקבע על ידי רוחב הסרט של האינפורמציה וסטיית התדר המרבי. חשוב מאוד לומר את זה, שני הפילטרים האלה נקבעים על ידי חוק קרסון. יפה. ועכשיו אנחנו נכנסים לגלה. כן. יש לך להסתכל על הדימיטר בטור פוריה, כמו שראינו קודם בבסל? יש טעם, אבל למה? מבחינה מתמטית, האות הזה זה אות FM ריבועית. זאת אומרת, אתה יכול להביע אותו כהרבה הרמוניות של מה שפיתחנו קודם. אבל למה? אנחנו לא צריכים את זה. אתה צודק, עיקרון אפשר. אוקיי? דרך אגב, זה גם שאלה טובה לניתוח. למרות השאלות הכל, זה בסוף מבחן אמריקאי צריך להיות. אוקיי, יש פה את ב'. טוב, עכשיו אנחנו מוכנים לגילוי. שימו לב, הכנו את האות FM, אמפליטודה קבועה, אנחנו נכנסים לגלה. הגלאי הזה, יש הרבה סוגי גלאים, אני אלמד אתכם כשאנחנו נדבר על הגלאים האלה בקורס הבא שנקרא טכניקות צפייה ושידור, אני אלמד אתכם שיטות גילוי. פה, בקורס הזה, אנחנו לא כל כך מתעסקים באיך לממש את הגלאי, אלא קודם כל מה הוא עושה מבחינת מתמטית, איך לייצג אותו באופן מתמטי. הגלאי הזה אמור להמיר שינויי תדר לשינויי מתח. כלומר, בעצם לחלץ לנו את אות המידע. אמור להמיר שינויי תדר לשינויי מתח. כלומר, אמור לחלץ לנו את אות המידע. הגלאי כמודל מתמטי אפשר להציג אותו כשתי מערכות עוקבות. הראשון זה גוזר. אתם רואים שזה גוזר? שימו לב, לנוחיות גם חילקתי בשני פאי. אז תזכרו את החלוקה בשני פאי. השני זה גלאי מעתיק. שתי מערכות שאנחנו מכירים. ועכשיו נראה איך אנחנו עושים גילוי של אות המידע מתוך אות האפן. לצורך זה בואו נחזור ונראה מה יש לנו בנקודה 5. בנקודה 5 יש לנו אות FM, אמפליטודה קבועה שנקבעה על ידי הלימיטר, תדר מרכזי שהוא תדר IF, כי ירדנו מתדר גבוה לתדר IF, והנה המידע. אתם רואים את המידע בפנים? X של T. אנחנו רוצים שהמידע יהיה בחוץ. אנחנו רוצים את המידע עצמו. אנחנו צריכים לשלוף את ה-X של T הזה מתוך הקוסינוס ומתוך האינטגרל ולקבל אותו החוצה. זה התפקיד של הדיסקרימינטור, של אותו גלאי, בעברית זה מפלה, שמוציא את אות המידע מתוך אות F. איך הוא עושה את זה? שני שלבים אמרתי. אחד זה גזירה. בואו תעזרו לי לגזור את זה. נגזרת של קוסינוס, נגזרת של קוסינוס, מינוס סינוס. אני תכתוב פה מינוס, התעצלתי. זה לא משנה. לא משנה. בכעיקרון, נגזרת של קוסינוס, מינוס סינוס, הנה הסינוס. אתם רואים את הסינוס? אבל לא גמרנו את זה. יש לנו נגזרת פנימית. נגזרת פנימית זה נגזרת של מה שכתוב פה. הנה היא. מסכימים שזה זה? איפה נעלם השני פאי? יש שם חלוקה בשני פאי, רק בשביל הנוחיות. זאת אומרת, הנה הוצאנו את אות המידע מתוך הקוסינוס למעטפת. כלומר, לאחר הגזירה קיבלנו אות מאוד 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 מעניין. שימו לב, זה אות FM, אתם מסכימים איתי שזה אות FM? שמאופנן על ידי אות AM. זאת אומרת, שמאופנן על ידי זאת אומרת, זה AM ו-FM ביחד. FM ו-AM ביחד. שימו לב, אות FM
שמופנן גם אינו. אבל מי מעניין אותנו כאן? מי מעניין אותנו? מעניין אותנו המקדם הזה. לא מעניין אותנו כל ההתנהגות הסינוסואידלית הזאת כבר יותר. מי ידאג להיפטר ממנה? מי ידאג לשמור לנו רק על המעטפת? גלאי מעטפת. זאת אומרת, אחרי הגזירה, בא גלאי מעטפת שהשאיר לנו רק את המעטפת. אתם רואים? פלא. שימו לב, המעטפת כוללת DC, נכון? פלוס עוד מידע. איך מורידים DC? רגע, שנייה אחת, בואו לא נדבר רגע על מימוש, כל הזמן בואו נדבר. איך מורידים DC? קבל. פה נמצא לנו האות שאנחנו מחפשים, אות המידע. עוברים דרך לואו פאס פילטר. מה רוחב הלואו פאס פילטר צריך להיות? מה הרוחב הלואו פאס פילטר? לא, אנחנו כבר בבייסבנד. חבר'ה, אנחנו כבר בבייסבנד. מה הרוחב הסרט שצריך להיות? איך? בי, יפה. הלואו פאס פילטר הזה צריך לראות ככה. רוחב סרט, כמה אמרת? בי, זה הלואו פאס פילטר. לא להתבלבל. אנחנו כבר בבייסבנד.